טוב, אז היום זה היום הראשון שאנחנו יכולים להתחיל לעבוד בו, ואולי בהמשך היום מישהו יבוא ויצא לי עבודה, נקווה, נקווה. תכנס למשרד שלי. מעניין, את מי אני אוכל למצוא שיעבוד אצלי? אני יכול לעבוד אצלך. אתה רוצה לעבוד אצלי? כן, כן, אני פה במשרד שלי, משרד העבודות. נייס. כן, בוא תעבוד אצלי עכשיו. Yeah. אז מה קורה אנשים? כאן אדיר, והיום אנחנו בעוד סרטון, והיום אנחנו בפרק של אוטופיה. שלום. שלום. וכמו שראיתם בהתחלה, אני מחפש עובדים, ועדי רוצה להצטרף למאפייה שלנו, נכון? כן, אני מאוד מעוניין. זה נראה איך את מאוד מצליח. אוקיי, אז תקשיב, יש פה הרבה דברים, המאפייה צריכה עוד שיפורים לפני שנפתח אותה, אבל חוץ מזה, אני אראה לך סיור, ותראה מה יש לנו כאן. אוקיי, נשמע הגיוני. אז בואי איתי למעלה, בקומה הראשונה פה יש את אזור הניסויים. אז פה בעצם אני יוצר מכונות שבהן אני אוכל להשתמש אחר כך. נראה לך כמה מהם, למשל פה אתה רואה את זה? זה כן. מכונת האסיפה האוטומטית. ופה יש לך פה בעצם הוא ובעצם זרעים, אוקיי? אוקיי. ועכשיו, אם אנחנו נרד פה למטה, אתה אל תרד עדיין, אתה אל תרד, תראה מלמעלה. אוקיי. אתה בעצם יכול לעמוד כאן. וללחוץ וככה לשתול פה את כל הזרעים. ועכשיו, אחרי שהם יגדלו בעצם, יש פה ווטר בקט בתיב. איפה הווטר? אתה צריך ווטר בקט? כן, יש לך ווטר בקט. יש לי ווטר בקט. עכשיו, עם הווטר בקט, אתה בעצם יכול לשים את הווטר פה, זה מעיף את כל הזרעים אל למטה, וזה בעצם יש מים, ואם אנחנו בעצם נרד למטה בעצם, תבוא איתי למטה, אז יש פה בעצם את ההופרים, ואם נסתכל בתוכם, איפשהו פה, הנה פה, בהופר האמצעי, יש בעצם את הזרעים ואת החיטה, אתה מבין? אז זה בעצם אחד הניסויים, למשל. ואם אתה שואל בקשר לאיך אני באמת אעשה מזה מכונות שימושיות, אז יש פה למשל את המכונות השוגרקן הראשונה שלי, שמה שהיא עשתה עם לוחצים, זה חוצב. נשמע מאוד טיפשי, כי אני יכול לעשות את זה עם היד, נכון? נכון, נכון. אוקיי, אתה רואה מכונת השוגרקן לביקורים בלבד או בהרשאת מנהל? יש לי הרשאת מנהל? כן, יש לך את הפרמישן. אוקיי. עכשיו, אם תרד למטה, אתה רואה יש לי פה אזור של חוות שוגרקן, שכל בעצם כמה שניות זה חוצב אותה אוטומטית, וככה כל פעם שגדל זה חוצב את זה. בוא נראה עוד שנייה, רואה גדל, חצב. מגניב, מגניב יותר, אני מעוניין להצטרף. איזה כיף. בקשר לתשלום, כמה טופיות אתה רוצה לשעה? אתה יודע, אתה גם לא הכי שימושי פה, אז אני רוצה להביא לך כמה שפחות כסף. אתה כאילו רוצה להביא לי טופיה אחת לשעה? כן. אני יכול לתת לך 10 טופיות בשעה. מה אתה אומר? אני דורש 2,000 טופיות לשעה. 10. 1,500. 10. 1,000. 10. 20. טוב, יודע מה, בוא נסגור ל-20, סגרנו. לחיצת יד. סבבה, סגרנו. טוב, אז תקשיב, אדיר, אבל לפני שאנחנו מתחילים לעבוד פה וגם ניצור אולי מכונות חדשות, אני צריך לספר לך משהו, אוקיי? תקשיב, אני בסרטון הקודם שלי גם, אני אמרתי בעצם מאפיה בחלק מהדברים בעצם, אוקיי? ואני התכוונתי לזה. אני חושב, תקשיב, זה סוד, אוקיי? אסור לך לספר אותו. אוקיי, אני לא מספר לאף אחד. אוקיי, אתה בתור עובד אתה צריך לשמור אמונים, טופס. כן, סודיות, הסכם סודיות. אז בעצם אני תכננתי להקים פה מאפיה, אוקיי? אתה יודע מה זה מאפיה, נכון? אני יודע מה זה מאפיה. כן, זה בעצם הזה של הפרסמות שרואים של מאפיה סיטי. אתה יודע מה זה? אז זה מה שאנחנו. זה מה שאנחנו, זה מה שהתכנון שלי לעשות. אתה מבין? הבנתי. אנחנו כרגע לבל 1, אנחנו צריכים להפוך ללבל 100 מאפיה, בוס. אתה מבין? אני לא שיחקתי מאפיה סיטי, אבל אני מנחש שאני מבין. אני גם לא, אבל לא ראית את הפרסמות? אני ראיתי את הפרסמות. תקשיב, אז בשביל להפוך למאפיה בוס, אני לא חושב שזה כזה פשוט, אנחנו נצטרך בעצם לעשות דברים של מאפיה, בעצם להתנגד לחוק, לעשות דברים
לא חוקיים. יש לך איזשהו רעיונות לזה? הרעיון שלי הוא למלא את כל העיר בעוגות. כל בלוק, לא נתפסת אפילו בלוק אחד של... בלי עוגה. וואו, זה הגיוני, אנחנו מאפיה, וגם מאפיה, וככה נעשה פרסום למאפיה, בתור המאפיה. נכון, נכון, וואו. אנחנו טיפה מבזבזים פה מלאי שלנו, אבל אנחנו מקבלים פרסום שזה משתלם. תכלס, הפרסום, אתה יודע, זה כזה סוג של לופ כזה, אתה יודע, דברים של 200 מייקים, תוכנית. כן. דברים של מאפיה. מאפיה, כן. נייס. כן. אבל אתה יודע, כל מאפיה צריכה איזשהו אזור סודי שהיא תוכל להיפגש בו, אז מה אתה אומר? ניצור אותו? כן. אוקיי, אז סיימנו לבנות את חדר הרדסטון שלנו. ומה שאתם רואים פה גם בהתחלה שמנו, תראה, חדר רדסטון, נורא פגיע, לא להיכנס בלי רשות שלא תהרסו. ואם אתם באמת נכנסים לחדר, אתם באמת רואים את הרדסטון של המכונה של השוגר קיין. אבל, אם אתם בעצם מתקדמים לכאן, זה מה שאחרים לא יודעים, יש פה כפתור סודי כזה, שאם עוברים דרכו... ואם אנחנו נכנסים לבפנים, אז אנחנו יכולים לראות שיש פה כפתור, שהוא לצאת. אבל נתעלם מהכפתור הזה, נתעלם מהכפתור הזה לכרגע. כן, זה כולה כפתור. נכון, נכון. ופה, יש לנו את המערה של המאפיה. או המאפיה. כן. וכאן פה, יש לנו פה את חדר ישיבות סודיות, שכאן בעצם נוכל לדבר על תכנונים שלנו, של המאפיה שלנו. פשוט אומרת, יש לנו גם את הכיסאות שלנו, כרגע אנחנו כמובן רק שתיים, אז יש אותי, מגפיק ואדיר טבעי. טבעי לגמרי. ויש פה, כרגע כמו שאתם רואים, כמו במאפיה, אנחנו לבל אחד נוב, כי לא עשינו שום דבר. לאט לאט אנחנו נשתפר ברמות עד שנהיה לבל 100 מאפיה בוס, אתם מבינים? כן. כן. זה התכנון שלנו, פחות או יותר. וזהו, יש לנו גם צ'סטית פה, צ'סטים, שפה נוכל לשים את הלוט שלנו, פה יש בעצם את הסטון סלאב ומסתבר אבנים אחרות, שאיתם בעצם נוכל ללכוד את מי שכאן. אבל הלוט האמיתי נמצא בצ'סט מתחת, רואים? בום, פתחתי צ'סט מתחת, ששם נשים את הלוט האמיתי, נגיד השוגר, כן? ורואים, אף אחד לא יראה אותה. רק אם נכנסים אל הצ'סט הזאת. ויש שם כפתור. אני אסף. זה הלוט שלנו כרגע. אז מה אמרת על עוגות מקודם? אז הרעיון שעלה לי זה בעצם לחסות את כל העיר, או חלק גדול מהעיר, בעוגות. וואו. וככה אנחנו בעצם גם נעשה פרסום למאפייה. רגע, לא אמרנו את זה למעלה שם. רגע, אמרנו את זה. ואז בעצם אנחנו גם נעשה פרסום למאפייה. וככה הפעולה הראשונה של המאפייה תקרה. אולי גם נשים נגיד בש... נשים נגיד שלט שידעו בעצם שהמאפיה בעיר, אנחנו מאפיה, אנחנו גנגסטר. ואם שואלים אותנו אם אנחנו המאפיה, אז אנחנו מכחישים, אנחנו אומרים שאנחנו המאפיה. כן, אנחנו בעצם נגיד שאנחנו מאפיה, לא מאפיה, אתם מבינים? אני חושב שנוכל לצאת לפעולה הראשונה שלנו, אתה מוכן? אני מוכן. אני חושב את זה. היא ניסתה לברוח, את הרנגולת ניסתה לברוח. אשכרה, חצי שנייה. אתה בטוח, אתה בטוח שזה חופש שם? אתה בטוח שזה חופש? זה כן, זה כן, ומי שיוצא הוא פשוט הוא... אללה, תצאו מהחופש. אוקיי, בוא נמשיך. יש פה... יש פה עוגה, יש פה עוגה, יש פה עוגה. אה, גם עוגה, אבל היא... אל תאכל אותה, היא לשעת חירום. נפסיק לאכול אותה, טוב. אני חייב! נכין את העוגות ונתחיל להשליט... זה טרור? אני לא יודע... זה לא טרור, זה מטרות שלווה ו... כן, מטרות שלווה של מאפיה, ובוא נתחיל. כן. טוב, תקשיב, אז... יש לנו כל כך הרבה עוגות. יש לנו, תראה את זה. דאבל, חצי דאבל צ'סט, עוד חצי, יותר מחצי דאבל צ'סט, ועוד מיני צ'סט, זה שווה הרבה. אני חושב שזה כמעט... צ'סט וחצי נראה לי, דאבל וחצי, דאבל וחצי. כן, דאבל ושלושת רבעי אפילו, כן. ממש. יש לנו כל כך הרבה עוגות, ותחשוב כמה זה. הקטע לצערי זה כל אחד סלוט אחד. קצת מציק, אבל כן. אז בעצם הרעיון שלנו זה לשים על כל בית מלא עוגות, מלא עוגות, מלא עוגות. ואנחנו נצטרך לשים גם על הבתים של עצמנו כדי להוריד מאיתנו חשד, כי אסור שידעו שאנחנו שמנו את העוגות, כי זו המאפיה הסודית שלנו.
בדיוק, עד שלא מגלים אותנו, עד שלא לנו מספיק כוח, אנחנו לא יכולים להיחשף. אנחנו צריכים להשיג עוד כוח לפני שיחשפו אותנו. ואם נחשף, נצרף אותם אלינו. יאללה, טוב. אז דבר ראשון, הבית שלי, אני אשים נגיד פה, בוא נגיד 5 עוגות לבית. 5 עוגות לבית, מקסימום עשי סבב שני, נשים בחוות החופש, גם שיהיה לה חיות. סבבה. שמנו 8 עוגות על הבית שלך. יש לנו את הבית של רם עכשיו. אם אכלתי לו חלק מהעוגה, אז שים עוד אחת. הוא קיבל עוגה אכולה. וואו. זה לא פה, זה לא אצל זה, אתה מתבלבל, זה אצבע. מה? הלכת על אצבע, נכון. רגע, מה? יש לי 2 עצים. זה חדש. כן, ופה היה לי פעם מרתף סודי, כבר לא. כן, אני ראיתי. אתה יודע גם, אני עברתי משם חיות שהיו לך פעם. גנבת לי חיות? כן, אתה יודע איזה אלימות עשית להם? זה לא היה אלימות. רגע, לא שמנו שלטים בכלל, בוא נשים קצת שלטים. אפיה, נון בית, אלא אם את אוהבת עוגות. כן, אז שהציפורים יביאו לה עוגות, למה לא? סבבה, על כולם. רק אני שמתי לב שהשלט מופף. כן, יש פה עוגות. אבל אפיה, נהדר, יואו. אל הבית הבא. זה הבית של אריאל, אי סאמר. זה בית מאוד קומפקטי. מעניין אם ישים לב, מעניין. כמה זמן ייקח לשים לב? כל השרת ישים לב בשלב מסוים. יש פה את המעבדה של רפאל ויש פה את הבית של רפאל. סנטה קלאוס החליט לבוא עכשיו והוא חילק עוגות. השלט הזה תלוי על העוגה. כן, יש פה עוגות. זה שם כמו בדיחת קרש, אחי. אתה יודע מה, אני אוהב את זה, בוא נמשיך. רגע. כאן, אני חושב שאנחנו צריכים לעשות משהו. זה העסק המתחרה, זה העסק המתחרה. תסתכל מה קדמתי לו. כבר לא צריך עובדים. אין, אנחנו שוברים אותם. יאללה, אני אשים לו אספה. תנקה את השפם. טוב, אז תקשיב, אדיר, לפי דעתי, הפעולה הראשונה הייתה די מקניבה, נכון? נכון. כן, אשכרה, כל העיר בוגות, הם לא יכולו שלא לשים לב לזה. אני מקווה שהם יקראו את זה בתור מאפיה ולא בתור מאפייה. זהו, וגם הם יחשבו שזה המאפייה, אז נגיד שבעצם המאפיה. כן, אנחנו נכחיש קשר, לא... זה לא אנחנו, אחרי אנחנו קשורים לזה, באמת. כן. אין, הם לא יגלו את זה בזמן קרוב לפחות, יש לנו עוד פעולות שאני אוכל לעשות. אבל... אתה יודע מה זה אומר? הפעולה הראשונה שלה. Level up. טוב, איזה רמה אנחנו השתפרנו נגיד? אני חושב שהגענו לרמה 5. עוד מעט המאפיה יהיה לה לאט לאט יותר כוח. אנחנו השתלט על כולם. כן. אז כן, אני מאוד מקווה שנהייתם. אם נהייתם, אל תשכחו להירשם לערוץ ולתת לייק. זה מאוד עוזר לי. ואם הגעתם עד לפה, אני ארצה שתכתבו בתגובות מאפיה. כן, ואתם יכולים להיות על המסך כמו מי שעכשיו על המסך. ואנשים, לדעתי גם תכתבו איזה אנשים אתם חושבים שאתם אולי למאפיה שלנו, אנחנו צריכים עוד כוח. אנחנו צריכים עוד כוח, עוד אנשים. איזה אנשים הייתם רוצים לראות מצטרפים? מוזמנים לכתוב את זה בתגובות. זה מאוד יעזור לנו. טוב. אז כן, להתראות. I'm getting tired of all the same shit. I wanna see my family, wanna see my friends. I've been slept on like my name's